עכשיו אולי שוויון? לא, עם כדור. אחמד. איזה שער של הסייג, החמישית של העונה! הנה רבי הסייג, לחצים המצטיינים של הליגה, הזדמנות לשער לאנטו! כן, עברתם אלי... רבי הסייג, מעביר את הכדור הזה למספר אחד, סי אחמד, בתוך הרחבה. לא מפצע את העבירה, עכשיו, אבי הסייג.
להתקדם על הכדור הזה, עדיין רווק. אין כאן נבדל, פעם, ורווה, הטייג, משתלט על הכדור, שולח אותו אופה מזי אחמד.